הכל טוב? זה יהיה. יופי, זה טוב עכשיו. זה ממש מעולה עכשיו להיות עייף. למה? יש כיבוי. חשבת שבוקר? לא. אז למה הגבת ככה? שמה? מה את אומרת? היית מתוך חלום? מתי? עכשיו? לא. היית מאוד חמוד לרגע. באיזה חלק? כשהתעוררת, בדיוק כשהתעוררת. אה, בדיוק לרגע אתה יודע. לא. אבל באותו רגע היית במיוחד. איך יצאת מזה יפה? כבר הזמן, פוליטיקאית. ראית? היה כיבוי.